מן טוב קופנון בייס סעיף חס יש לי זוהר שלא ישבו שלוש הולכויל בסעודו המפסקס כדי שלא ישחייבו בזימון אלו כל אחד ישב לבדוי ויבורך לעצמוי בסעודו מפסקס יש לי זוהר שלא ישבו שלוש יחד כדי שלא יתחייבו בזימון מסתום ביור הדוב הורו על פי מה שכתוב במשנה ברורה לעיל בסעיף קטן י"א שיש עניין שסעודו המפסקס זה לא יהיה באופן שזה דרך כובויד ותיינוג אז לכן מהאיתיימה יש גם עניין שלא ישבו שלוש יחד שזה לא יהיה דרך כובויד נקרא את המשנה ברורה יוטס יש להיזהר שלא ישבו ובדיעבד אף אם יושבו שלוש לא יזמנו דלא יחושיב קביעוס וייטר סעיף טס כל זה בסעודה מפסקס שאין דייטוי לכויל אויד אחריו סעודה סקבה וכשהוא אחר חצויס בפשטס הדבורים נראה שזה הולך על כל מה שמבואר לעיל על האיסור לאכול בסעודה מפסקת שני תבשילים על המנהג לשבת בסעודה מפסקת על גבי קרקע על מה שלמדנו בסעיף הקודם שלא יושבו שלוש אנשים יחד כדי שלא יסחייבו בזימון שכל האיסורים האלו, כל המנהגים האלו, אמורים רק על הסעודה המפסקת. סעודה המפסקת נחשבת לסעודה שהוא אוכל אחר חצויס, ואין דייטוי לאכול אחריה עוד סעודת קבע. אבל אם הוא קודם חצויס, או אם זה היה אחר חצויס, אלא שדייטוי לאכול אחריה סעודת קבע, אין צורך לאזור בדבורים הללו. ומינג בכל גלילויס אשכנז לכויל סעודו קבועו קוידה מנחה ואחר כך מספלל עם מנחה ואויכלים סעודו מפסקס ונויגים לארבויס קצס בסעודו ראשונו כדי שלא יזיק לו המתייניס אוילו פויסקים מבוי דיואים כמוי ביום קיפר מה שלכאורה הביאור כאן, כיוון שבסעודה המפסקת, באותה סעודה שהוא אוכל אחר חצויס, שאין אחריה עוד סעודה סקבה, אז יש מגבלות באותה סעודה, אסור לאכול בשני תבשילים כדי שלא להתענג, אז לכן מהאיתיימה נהגו בגלילויס אשכנז לאכול סעודה קבועה קוידה מנחה, ובאותה סעודה אוכלים שני תבשילים, אחר כך מתפללים מנחה ואוכלים סעודה מפסקת שבה אוכלים את אותה סעודה כמו הדין, כמו מה שמבואר לעיל שאוכלים שבלי שני תבשילים מי שאפשר לו לא יאכל בסעודה מפסקת אלו פת חריב או במלח וכיתוין של מים ויש קצת רייל או זה ממדרש איכו רבוסי מי הוא? מי שיוכל לסגף עצמוי ויודע בעצמוי שאינתי נסמזיק לו יומחמיר על עצמוי ניקרו קודויש מי שמחמיר על עצמו לאכול רק סעודה אחת אחר חצויס ולא להרבות בסעודה של קודם חצויס קודויש יאומר לוי נקראת משנבור החוף ודייטוי לאכול אחריו סעודה סקבה על מה זה הולך? זה הולך שאם הוא אוכל אחר חצויס אלא שדייטוי לאכול אחריו סעודה סקבה זה לא נחשב לסעודה המפסקס אבל אם הוא יחל אחר כך רק אכילס ארי, לא ינחשב אותה אכילס ארי לסעודו כלל. ואם כן, הסעודה הקודמת היא עיקר הסעודה, ואסור לאכול בשני תבשילים. ואחר כך מספללים מנחה. זה הולך על מנהג בכל גלילויס אשכנז לאכול סעודה קבועה קודם מנחה, אחר כך מתפללים מנחה ואוכלים סעודה מפסקס. בדרכי מוישה בשם האריד איסר, שאוילכים לבית המדרש, ומספלל עם מנחה, ומסתומה ברך גם ברכס המוזרים בתחילו. דהי לב אוכי אומר השאר הציון, אוסור לילך ממקוי מוי, קוידם ברכס המוזרים. ועוד הוא צריך לילך ולהספלל מנחה, למה הוא צריך ללכת ולהתפלל מנחה, שיברך רק ברכס המוזרים, ואחר כך יאכל סעודה שנייה. דהי לב אוכי, אבי בכלל גוירם ברוכו שאינו צריך. אם... הוא רק קוטע ומפריד בתוך הסעודה על ידי ברכס המוזוין, זה ברוכו שאינו צריכו. אז הוא הולך להתפלל מנחה, ואז יש כאן הפסק אמיתי בין שתי חלקי הסעודה, ואחרי מנחה הוא אוכל את סעודה המפסקס. לארבויס קצת בסעודה שהוא אוכל קודם חצויס, ורבי מאחרוני מדייטום נויכו בוזה, לארבויס בתחילו בקמוי מיני תבשילים ולהסענק בוהם, וזהו עיקר סעודה עושוי.
ואחר מנחה שאינו רעה ואינו צמא כלל, אז הוא אוכל לזכר לסעודה מפסקת והוא רק אין סעודה ישערי. ועל כן יש מהם שאומר שלא יאכל קודם מנחה, רק תבשיל אחד, ואחר מנחה יאכל הדושים או ביצים וכנל, ואף שגם זה בכלל תבשילו, לא אם יצטרפה הדוד. כלומר, אם הוא אוכל תבשיל אחד קודם מנחה ותבשיל אחד אחר מנחה, הם לא מצטרפים הדוד. ועל יאורה בקוסב להצדיק כסמי נגד המנהג שנוהגים קודם מנחה לאכול סעודה גדולה להרבות בסעודה, וזה לשוינוי. אוי מרני, דכל זמן שהוא מכוון לשם שומיים בכוון הענל, דהיינו שלא יזיק לו התענית הרשות בידו. אבל על כל פונים, ראי כל אדם שלא יסביע עצמו יותר מדי, והחכב עיניו בראשו, כדי שיוכל לאכול אחר המנחה סעודה מפסקת, שלא יהיה כאכילה גסה והרי, כי יש דין לאכול את סעודה מפסקת בדרך הווילוס, בדרך צר. ובסעודה מפסקת יוכל לאכול פס עם תבשיל, ולא עם מצטרפי הדודה, כיוון שבערך ברכת המזון וגם מתפלל מנחה באמצע. מובא כאן בהערת טעם נוסף למנהג לאכול סעודה גדולה לפני מנחה בשם המוגן אברום, מפני שבזמן בייס שני היה יום טב בתשעה באב היו מרבים בסעודה. אז גם עכשיו לא זזים אותו מנהג להיות לזיכרון שיהפך במהירה בימינו לסוסן ולשמחה. כן, זה מובא כאן בהערה בשם הסידור יבץ, שיש בריבוי סעודה זו שאוכלים קודם חצויס אמונה בנחומה, ובתוכן שהקדוש ברוך הוא יהפוך את ימים האלו לססון ולשמחה. ואגרו, באגרוס השולחון אורוך כתב שמקורו של הרמו מדברי הראש, שהטעם למצווה סאכילה לבערב יום כיפר הוא כדי שהתיינס לא תזיק. ויתר סעיף יוד, אם חל תשעה באב באחוד בשבס, דהיינו שערב תשעה באב חל בשבת, או שחל בשבת תשעה באב ונדחה לאחר השבת, אוכל בשבת בשר ושעותי יין בסעודה מפסקס, ומעלה על שולחונוי אפילו כסעודה שלוימוי בייס מלכוסוי, מי הוא צורך להפסיק מבאוי דיואים. אומר המשנה ברוך הוא אוכל בוסו ואוסו למנוע ממנו. ואף על גב דין חיוב לאכול בשר בשבת, ממילא אז מה פתאום בשבת הזאת הוא אוכל בשר? מכל מוקוים שנמנע משום אבל, אבי ראי, אדם שנמנע מלאכול בשר משום אבל, אז הדין הוא שיש בזה עבירה. מובא כאן בהערה בשם האגרוס מוישה, שגם בסעודה שלישית מותר לאכול בשר, גם מי שלא רגיל לאכול בסעודה שלישית בשר. עוד מובא כאן שגם לשיר זמירות בשבת מובא בשם האגרוס מוישה שמותר. ויתר, והנה, אף דקוסב המחבר כסעוד אז שלויבוי מכל מקום ישב בדאבוי נפש שלא ינהג בשמחה, ולכן לא ישב בסעודת חברים. בספר בחור שור חולק על זה ודעתו, ומי שרגיל בכל שבת יסוד סעודה זו עם חבריו ומיודעיו ומונע בשבת זו, אב אלי כאבילוס בפרסיה, וזה לא טוב. ולכולם ממותר לאכול עם בני ביתו ויכול לברך בזימון כיוון שהוא שבת. ואם חל מילה באותו שבת, יעשה הסעודה של המילה קודם מנחה.